פה יש 100 זהובים. אני שם אותם בתוך הקופסה וסוגר אותה. אם תצליח לפתוח, הכסף שלך. לא לשבור, אמרנו, לפתוח. כן. הזמן עבר, אני אתן לך עוד, אני אספור מ-10 עד 0. לא הצלחת, הכסף נשאר אצלי. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, הפסדת. תגלו איך עושים את זה? לכם כן.